אוקיי, אנחנו נעשה את הטיפול לצינור הדורה. זה טיפול כל כך מרגיע ומשחרר, ומה שזה גם כן נורא חשוב, אני אוהב, במיוחד אם אני עשיתי הרבה עבודה על הראש, אז כדי לחבר את כל החלקים מהגוף, אז אני פשוט מסיים עם הטכניקה הזו. זה כאילו שזה מעביר כל העבודה שעשיתי בראש, בצוואר, זה פשוט מעביר את זה דרך הצינור הדורה לכל החלקים בגוף וכל העצבים, לאגן, וזה מאזן. זה כזה איזון, מלמעלה ולמטה. עוד דבר שאני אמרתי, כשאנחנו מתייחסים לצינור הדורה, אנחנו מתייחסים את הצינור הדורה בתור חלק מהמערכת הקרניאלי, שנורא קל להרגיש את הדופק הקרניאלי, ואנחנו רוצים פשוט להרגיש, אז אני אדגים את זה עכשיו, להרגיש את הזמן של התרחבות, מה שזה הולך, זה צריך להיות, אנחנו מרגישים מצד אחד זה מתחיל, זה יורד בכיוון כלפי הרגליים. ודבר שני, מה שזה עושה, זה עושה איזשהו סיבוב. אז בעצם מה שזה קורה בהתרחבות, זה סיבוב עם משיכה לכיוון הרגליים. זה ההתרחבות, מה שנקרא זמן של פלקשן. בזמן של התכנסות, extension, אז מה שזה קורה, זה נוטה בכיוון כלפי הראש, ועושה איזשהו סיבוב, ככה. שבעצם אם זה העצם הסקרום, זה עושה ככה. כשזה יורד, זה עושה ככה. הבנתם? מצוין. אז אנחנו רוצים לעשות שני דברים כדי להשלים, לעשות את הטיפול הכי יעיל בשביל הצינור הדורה. אנחנו רוצים קודם כל להתייחס רק לעניין של הגל הקרניאלי וליצור נקודת רוגע. מה שאנחנו נעשה בעצם, אנחנו רוצים להרגיש את הגל הקרניאלי, התרחבות, עצירה פתאומית כזה, זה ה-neutral zone והתכנסות. אז מה שקורה, אז כמה פעמים אני ארגיש את הגל הקרניאלי, לא נגיד שזה יש את התרחבות, זה ככה. אז מה אני אעשה? כדי ליצור את הנקודת רוגע, אני עוקב עד הסוף, סוף של התרחבות, סוף של פלקשן. ואני פה יוצר את המחסום. עד שאני מגיע לעוד התרחבות. ואז זה המשיך. אני מביא את זה, אני לא מביא, אז הוא מביא, אני עוקב אחרי זה עד הסוף, פה, איפה שזה היה חסום. וליצור את הנקודת רוגע בכיוון השני. אז נרגיש את השחרור. אז הגל חוזר. כשהגל חוזר, אני פשוט הולך יחד כדי לעודד. כמו שדוחפים בלנדידה ככה, אז כל פעם שעושים זה פשוט מעודד את הגל הקרניאלי. כל פעם זה יותר ויותר, ווואו, זה מאוד נעים. זה השלב הראשון. זה השלב שרק ההתייחסות שלי זה על הגל הקרניאלי. עכשיו, הצינור הדורה זה חלק מהמערכת הקרומית. לא רק שזה למענו התוך גולגולתי, אז עכשיו זה בתוך עמוד השדרה. זה העטיפה של חוט השדרה. אז איך אני יכול לשחרר את זה? אם לדוגמה יש איזושהי בעיה
באיזשהו אזור של בשורש העצב, משהו נתקע, יש איזושהי הסתיידות באיזשהו מקום. אז הרבה פעמים הבעיה לדוגמה של מערכת העיכול, יש מישהו עם אולקוס, זה לא בגלל שהקיבה לא בסדר, אולי זה משהו בתוך חוט השדרה, שזה נותן את העצבוב כמו שצריך. צריך לשחרר את זה. אז איך אנחנו יכולים פשוט לעשות עוד הבחנה, ואיך לשחרר. אז מה שאנחנו עושים, אז אנחנו צריכים לקבע את או של הראש או של הסקרום, נגיד שזה אנחנו מקבלים מהראש את האוקסיפוט, ומה שאנחנו עושים פה, אנחנו פשוט מושכים בצורה מאוד מאוד עדינה, ממש אפילו פחות מזה. אנחנו מדברים על מערכת של רקמה רכה, שזה מערכת רקמה רכה של עצבי, מה שאני קראתי לזה המערכת של נוירופאשיה, וזה מאוד עדין וזה מאוד מגיב לתנועות עדינות ביותר, מתיחה עדינה ביותר והרבה עם כוונה. עם הסקרום אני מותח יותר את הסקרום או את שניהם ביחד? לא, אני צריך לקבע. אם אני מושך... פה אני מקבע, אוקיי. כן, אני מקבע ואני מושך. אז כשאני מושך פה, אז אני עולה לכיוון מעלה. מה שאני עושה, עם הרבה כוונה, אז אני עושה L5, L4, L3, L2. פה אני מרגיש משהו תקוע. אני מרגיש את זה, ממש צריך ידיים עדינות, מרגיש משהו תקוע, זה לא משהו, זה לא נותן לי להמשיך. ואיך אנחנו יכולים לדעת אם זה נכון או לא נכון? דיברנו טיפה על זה? כי עצירה של הגל. הגל פשוט אומר, זה המקום. זה הרופא פנימי אומר, הנה, צודק. אז מה שנגיד שאני עושה משהו, אני מתחיל את העבודה רקמה רכה, אני מותח, משהו נתקע. אני מרגיש, אוקיי, זה נתקע. איפה אני? קודם כל אני יכול להרגיש, כמו שהם מושכים משהו, אבל זה צריך גם בכוונה, וגם כן מרגיש, זה פתאום, זה עצירה של הגל. ומה עושים? אז כאילו ליצור מצב שזה מתיחה מלאה. אז אם זה נכון, אם עושים את זה נכון, לדוגמה שזה, אני עושה את זה בחוץ, אני מותח את הצינור הדורה. פה יש איזושהי הסתיידות, שזה קצת לחץ על נגיד על השורש של עצב. מסתכלת עליי כזה, וואו, איך אפשר לעשות דבר כזה? תעשי את זה. הנה. אז אני פשוט עובר ממש ככה, לאט לאט, התנגדות. מה אני עושה בהתנגדות? אני פשוט משאיר את זה במתיחה מלאה. משאיר. כשיש מתיחה מלאה, אז יהיה כל מיני סימני עבודה, אוקיי? ואז פתאום מרגיש שזה ישתחרר. והגל חוזר, ואפשר ממשיך. אוקיי? עד שמגיע למעלה, עד הראש. אז לפעמים זה קשה מאוד לדעת מה קורה באזור של הסרביקלי, מפה. אפשר. דרך להשתמש בסקרום, אפשר להרגיש וכל עד הראש אפשר להרגיש. זה קצת קשה. אז מה שאנחנו נעשה בכיוון שני. אז אנחנו מקבעים את הסקרום ומושכים לכיוון של הראש, ואנחנו יורדים. אחרי שאנחנו מרגישים שהכל
כזה חלק, חופשי, ככה, אז אנחנו רוצים לחזור לגל הקרניאלי. להרגיש שכל זה יותר משוחרר וחופשי. כשאתה מרגיש שזה מאוזן בשני הכיוונים, אפשר פשוט לשחרר. נו, איך היה? כאילו שקיבלת טיפול כבר, נכון? אז עכשיו אני אעשה את זה. שאלות עד כאן? שיד אחת מקבעת, נגיד הגולגולת, ואני מותח הסקרום. בערך במידה, זה סנטים אפילו, לא? זה יכול להיות סנטים. זה אפילו מיקרונים. זה אנרגטי. מילימטר. לא פיזי. אם זה, נורא חשוב שסילבי אמרה את זה. דוקטור ג'אן, הוא היה אומר שכשהוא עובר דרך עמוד השדרה, כאילו הוא היה רואה שהוא איש זקן עם מקל ועובר דרך כל חוליה וחוליה וחוליה. ככל שיש יותר דמיון, אפשר פשוט עם כוונה, צריך להשתמש הרבה פחות מתיחה. אוקיי. אז בעצם אם אנחנו עושים את זה בצורה רק פיזי, אז זה ממש מיקרונים מרגישים. אבל עשו במעבדה אני חושב אפילו באפלג'ה יש קורס שבדקו אז על מישהו, על גוף לא חי, על קדאבר, אבל טרי, שהכל לא יהיה כמו שהכל זה יבש, ושם איזשהו כזה פין כזה באזור של הגב, ומישהו עשה את הטכניקה, ואפשר לראות שיש איזושהי תזוזה מאוד עדינה. אבל יש משהו פיזי, תנועה פיזי, אבל זה ממש קצת יותר ממיקרונים. ממש לא לעשות את זה יותר כשעושים את זה, יותר מ5 גרם. אבל לפעמים כשמגיע למצב של מתיחה, מרגיש את ההתנגדות. אז לפעמים ההתנגדות יכול להיות 100 גרם, שזה פשוט רוצה להתנגד לזה. אז זה ישתחרר.